זה ראשון משני סרטונים שמסבירים את השימוש בפונקציה Patch במטלאב. זאת פונקציה שמציירת מצולעים, פוליגונים, ממלאת אותם בצבע ומחברת אותם ביחד ככה שאפשר באמצעותה לבנות כל מיני צורות גיאומטריות. כאן נצייר קובייה, קובייה מוגדרת על ידי 8 הקודקודים, 1 עד 8 שמספרתי אותם כאן בסדר מסוים. אתם רואים שציירתי גם מערכת צירים XYZ, לכל קודקוד יש כמובן קואורדינטות במערכת הצירים הזאת. יכולתי גם למספר אותם אחרת, אבל זאת הבחירה שלי, זה מתפתח אחר כך בסדר ההכנסה של הקואורדינטות של הנקודות האלה באיזושהי מטריצה במטלאב. מה שאני רוצה לעשות, אני בניתי כאן קובץ פונקציה עם פונקציה ראשית main, שמה שהיא עושה בעיקר היא קוראת לפונקציה שנקראת drawCube, שאותה כתבתי כאן למטה. אני מגדיר, הפונקציה הזאת היא drawCube שמציירת בסופו של דבר קובייה, משתמשת בעיקר בפונקציה הזאת שהיא פונקציה צפרייה של מטלאב שנקראת patch, וכל השאר זה בעצם כל מיני הגדרות של פירמות ושל צבעים ו... כל מיני, זה איזושהי הגדרה של סביבה שבה אני קורא לפונקציה הזאת. אז נתחיל פה. Lower left corner זה הקודקוד מספר 1 שציינתי אותו כאן. את הקורדינטות שלו אני מגדיר. את אורך הצלע של הקוביה אני גם מגדיר. ואתם רואים ש-L, L ו-A נכנסים כאן לתוך הפונקציה drawCube. Face color זה הצבע ורדרד הזה שאתם רואים כאן, מה שצובע את הפאות. Transparency זה מידת השקיפות שלה. הפאות האלה, background color זה בעצם הלבן שאתם רואים ברקע, edge color זה כמובן הצבע של הצלעות שהן קצת יותר כהות כאן, edge width זה הרוחב שבו אני מצייר את הקווים האלה, ואני מכניס את כל הפרמטרים האלה לתוך הפונקציה שכתבתי למטה, כדי להיות יותר גמיש בשימוש בפונקציה הזאת, ואחר כך אני כותב עוד את התוויות על הצירים. זה תכף תראו כשאני אקרא לפונקציה הזאת. כאן הפונקציה drawCube שאני כתבתי שהיא בעצם מגדירה סביבה לפונקציה patch פה. מה שקורה זה שאני צריך להגדיר את 8 הקודקודים של הקובייה שלי, אז עכשיו זה הולך ככה. זאת מטריצה עם 8 שורות ועם 3 טורים. לכל קודקוד שורה. ולכל שורה, 3 מספרים, זה 3 הקורדינטות של כל קודקוד. אז כאן יש LLX, LLY, LLZ, זה ה-Lower Left, זה בעצם הקורדינטות של 1. עכשיו, מה זה של 2? מה שאני עושה ב-2, ה-X נשאר אותו דבר, ה-Y נשאר, לא נשאר אותו דבר, ה-Y מקבל תוספת של אורך צלע, וה-Z נשאר אותו דבר. אז אתם רואים כאן שה-X אותו דבר, Y מקבל תוספת של אורך צלע, Z אותו דבר. וככה הקטחתי את כל 8 הקודקודים האחרים. הסדר שבו הכנסתי אותם כאן לתוך המטריצה הזאת זה אותו סדר שקבעתי כאן על פי המספור שלי. אחר כך אני צריך להגדיר עוד מטריצה שהיא מטריצת 6 על 4. למה 6 על 4? המטריצה הזאת סופרת את הפאות. לקוביה עם 8 קודקודים יש 6 פאות ואני מגדיר כאן שורה לכל פאה וכאן אני אומר למטלאב באיזה סדר לחבר את ה... קודקודים האלה כאן למעלה בשביל לייצר פאה אחת. למשל, הפאה התחתונה, 1, 2, 3, 4, הנה זה הוורטקס 1, זה הקודקוד 1, אחר כך 2, אחר כך 3, אחר כך 4. מה שמטלאב עושה, הוא יוצר כאן מין פוליגון, מין מצולע שהוא בנוי בעצם מ-4 קודקודים, אני מגדיר לו מ-1 ל-2 ל-3 ו-4, הוא סוגר את זה לבד לפאה. אילו הייתי מחליף את הסדר 1, 3, 2, 4, הוא היה עושה לי 2 משולשים. וככה אני מגדיר גם את הפאות האחרות, 2, 3, 7, 6. מה זה 2, 3, 2? 3, 7, 6 זה הפאה הימנית. ואת שתי המטריצות האלה אני צריך להכניס כאן אל תוך הפונקציה patch. אז כאן יש בוורטיסס, יש את מטריצת הקודקודים, בפייסס מטריצת הפאות, ואחר כך קצת הגדרות קודקודים. צבע, face color, face alpha זאת השקיפות, edge color ו-edge language. view 3 זאת פונקציה שמגדירה מאיפה רואים את כל הקוביה הזאת, את זה אני אסביר בווידאו אחר. ואם מריצים את כל הקוד הזה, מקבלים את התרשים הבא, וכמו כל גרף תלת ממדים במטלאב, עם הכפתור הזה, אפשר לסובב אותו גם בשלושה ממדים.